טוב, ברשותכם, אנחנו נפתח את המושב השלישי שנושאו דבר כעיתון פוליטי. הנוכחות פה של האנשים אומרת שכבר עיתון דבר איננו. למה? כי אם הוא היה פוליטי והוא היה חי היום, אז היו המון חברי מרכז מפלגה וכל מיני פריימריסטים למיניהם. כנראה שלעסוק בעבר היום זה לא כל כך מעניין אותם. ברשותכם, אני רוצה להזמין לבמה את דוקטור אבי בראל, יושב איתנו כאן, אחר כך אני אציג אותו לפני שהוא ידבר, את דני בלוך, בדרך יגיע, את פרופסור גדעון קוץ, שזה לא בדיחה, אבל הוא אכן הגיע מפריז, זה אתה, בבקשה גדעון. ואת המושב הזה אנחנו נפתח עם, מי שלא יגיע זה פרופסור יחיאל לימור. אנחנו נפתח עם דברים שמוקדשים לזכרה של חנה זמר. מדי שנה מקיימים יום עיון לזכרה, והשנה הוחלט, מאחר ועושים את המפגש הזה 80 שנה לעיתון דבר, מאחדים גם את המפגש הזה ומייחדים אותו לזכרה של חנה זמר. לפני שאני מזמין את עליזה וולך, אני רוצה לקרוא איזה קטע מעיתון דבר שנכתב במיוחד ל-80 שנה להוצאת עיתון דבר. דבר היה העיתון העברי הראשון שקידם נשים לתפקידים מרכזיים. ברוב העיתונים הישראלים עד שנות ה-70 עסקו נשים בשכתוב ובעריכת מדורי נשים, בית וחברה, וקצת במדורי תרבות. דבר מראשית שנות ה-50 קידם נשים לתפקידים בתחומים שנחשבו אז למבצרים גבריים. הכתבת המדינית הראשונה בעיתונות העברית הייתה ורה אלישיב, והכתבת הפרלמנטרית הראשונה חנה זמר. מאוחר יותר תמנה חנה זמר את הכתבת הצבאית הראשונה, טלי ליפקין-שחק, שנמצאת איתנו כאן. זה כתוב. רק בשני עיתונים לועזיים בארץ מילאו נשים באותם ימים תפקידים דומים. לאה בן דור בג'רוזלם פוסט וגיזלה מרטון בביגל קלט ההונגרי. אוי, אוי קלט. זה נשמע אבי קלט. זה כל כך אוי. חנה זמר, ניצולת שואה שעלתה לארץ עם קום המדינה, החלה עבודתה בעיתון המנוקד לעולים עומר, שיצא מטעם דבר. בראשית שנות ה-60 הייתה כתבת העיתון בוושינגטון. בשובה נתמנתה ראש מערכת העיתון בירושלים וכותבת מאמרים ראשיים. לאחר מכן קודמה לתפקיד המשנה לעורך. ב-1970 הייתה לעורכת העיתון והכניסה בו שינויים תוכניים וגרפיים, כולל שימוש בצבע. ללוגו של העיתון נוסף קו מדגיש באדום. ועל כך נאמר, מיום שחנה זמר נתמנתה לעורכת הראשית, קיבלנו דבר עם ליפסטיק. הנה, דני בלוך הצטרף אלינו עכשיו, וברשותכם אני רוצה להזמין את עליזה וולך, שעבדה בעיתון 27 שנים, ותבוא, תאמר דברים לזכרה של חנה. בבקשה, עליזה. לא, אפילו לא. שלום. מוטת הפרסונה התקשורתית של חנה זמר רחבה יותר מאשר רק העורכת של עיתון עברי יומי חשוב. מעמד שאין לזלזל בו אפילו כיום, מפני שבתפקיד זה היא ייחודית, עורכת אישה, וכבר בשנותיה כעורכת הייתה סוג של ידוענות. היוקרה האישית שלה הייתה רבה מזו של העיתון שערכה, ואת מפלס הפופולריות שלה העלו גם זרמי ההערכה וההדה שהעניקו לה הנוכחות הקבועה ברדיו, בשתי הרשתות היחידות, אז רשת ב' וגלי צה"ל,
והטור האישי בשבועון נשים נפוץ לאישה, והופעות באין ספור דיונים בטלוויזיה, בערוץ האחד שהיה אז ושהיה עתיר רייטינג, וגם שבתות תרבות ואירועים אחרים שבהם הייתה מראיינת. אלא שהמעמד הציבורי המחמיא לא סינוור אותה ולא סחרר אותה, ובוודאי לא תגמל אותה במונחים שאנחנו מכירים כיום בענף התקשורת. עיתון דבר היה חשוב בעיניה אפילו יותר מתפקידה שלה בראש הפירמידה שלו, והשקיע בו את כל כישרונה, קשריה ומיטב שנותיה. היא לא רק עבדה בו יותר מכל מי שהיה כפוף לה, היא עבדה את העיתון פשוטו כמשמעו. גם ממרחק של זמן יעל חנה זמר, התואר, העורכת המיתולוגית של דבר. אבל במציאות התקשורתית העכשווית, ארסנל כישוריה וערכיה לא היה מספיק לה. במגרש של העיתונות הכתובה נותרו שחקנים בודדים, ועיתונות מפלגתית או אידאית יש רק בשולב, כמעט באופן לא מורגש. לעומת זאת יש שלל ערוצי טלוויזיה, ובתוכם שלושה ערוצים גדולים, וריבוי של תחנות רדיו, וכל אלה מהדהדים אפילו מהטלפונים הסלולריים. ואם לא די באלה, האינטרנט כותב כללי משחק חדשים החותרים בראש וראשונה, תחת יסודותיה של העיתונות הכתובה וגוזלים ממנה קוראים. היא הספיקה לחשוש רק מפתיחת ערוץ טלוויזיה מסחרי. ועל זה אני אספר לכם את הסיפור היחיד שחנה סיפרה לי. חנה סיפרה לי יותר סיפורים, אבל את היחיד שהוא מפיה. באמצע שנות ה-80, ועדת האורחים, באחת ההזדמנויות ששוב דיברו על האפשרות שיפתח ערוץ מסחרי, הסיעה את עצמה לירושלים לפגישה עם זבולון המר שהיה שר החינוך. כשהיא חזרה, שאלתי חנה איך היה. היא אומרת לי, תראי, שוקן, גרשום שוקן, אני לא במיוחד מסמפת אותו. הוא אמר דברי טעם, אותי הוא שכנע. שמואל שניצר, את יודעת מה דעתי עליו? גם לא דיבר שטויות. אני הוספתי את מה שהיה לי להגיד, אני חושבת שאמרתי דברים בכבוד, ואז קם נוח מוזס, סליחה דוב, ואמר, אנחנו נהרוס אותך. הוא לא הביא לא דברי טעם, לא דברי נימוק, הוא פשוט ניצל את כוחו. מזה חנה פחדה, היום העיתונים האחרים פוחדים. חנה זמר הייתה עיתונאית בדור שאנשים עדיין אמרו היה כתוב בדבר והתכוונו, אין הוכחה טובה מזו לאמת בפרסום. אבל היא הייתה עורכת דבר כשאנשים אמרו קראתי בעיתון כמביעים ספק באמינות המידע. בין לבין חלו תמורות בצרכים שהעיתונים שרתו ובסגנון ההגשה של מרכולתם, ובאורח בלתי נמנע בתנאים של תחרותיות אגרסיבית, היטיבו לרצות מכנה משותף רחב והתפשרו על דיוק והקפדה. חנה הייתה מודעת להכרח הקיומי ממש, לא להתעלם מרוחות הזמן, אבל היא התמודדה איתו בדרכה שלה, בלי להתפשר על תו תקן מחמיר של איכות ורמה. לא אחת אמרה שהיא עושה עיתון לאנשים קוראים, לצערי הסיסמה לאנשים חושבים תפוסה. כלומר, לא לאנשים מדפדפים ומרפרפים ומציצים, ואולי לזה מתגעגעים אלה שמצטערים על סגירתו של דבר. כותרת המושב הזה היא דבר כעיתון פוליטי, אקסיומה המייתרת הוכחה. כמעט את כל הקריירה העיתונאית שלה עשתה חנה זמר בתחום הזה, מסיקור וכיסוי ועד לפרשנות ולהבעת דעות. גם בשנותיה כעורכת דבר כתבה בעיקר בנושאים פוליטיים. לפעמים כריפורטרית מן השורה, שהתלוותה לפמליות של ראשי המדינה באירועים היסטוריים, לפעמים כשראיינה אישים בצמרת הפוליטית, גם בזירה הבינלאומית, ולרוב בכתיבה פובליציסטית. אגב, בחיבור לימינו אלה, כשהוצא לה מקום ברשימת המערך לכנסת בעידן הוועדה המסדרת, דחתה את ההצעה בנימוק שהשפעתה כעורכת וכעיתונאית גדולה מזו של חברת כנסת, והיא הייתה עיתונאית עם אג'נדה. בחרתי להדגים את ההתנהלות הפוליטית של עורכת דבר בדוגמאות ספורות. הראשונה לכאורה זניחה, היא מאמר מערכת של דבר שתמך בבחירתו של חיים בר-לב למזכ"ל מפלגת העבודה בהתמודדות בינו ובין אליהו שפייזר ב-1981. שפייזר טלפן אל חנה וקבל, הייתי מצפה שדבר לא יתערב בהתמודדות פנימית במפלגה. חנה לא התנצלה, והשיבה לו, למה אתה חושב שיש לדבר דעה וזכות להבעת דעה רק שהוא תוקף את בגין? היא הייתה עקבית בתפיסתה את תפקידו של דבר, את פתיחותו ואת זכותו להביע דעות לא נוחות גם לאלה שסברו שהם הבעלים של מניותיו.
היא לא בלעה את לשונה כשנזף בשנים לפני חן ספיר, בעקבות מאמר מערכת שביקר אותו, וכשאמר לה, בידיעות אחרונות לא כותבים נגדי כמו שכותבים בדבר, אמרה לו, בטח הרי נתת להם הקלות של מפעל באזור פיתוח א' במרכז תל אביב. והיא לא התקפלה כשמזכ"ל ההסתדרות האגדי יצחק בן אהרון זעם בנובמבר 71 על מאמר נגדו שכתב זלמן יואלי, עד כדי איום בהדחתה רק שנה לאחר שמונתה לתפקיד. תגובתה שפורסמה בעיתוני הערב הייתה, דבר הוא לא פראבדה ואין בדעתי להחניק את חופש הדיבור בעיתון. הדוגמה השנייה דרמטית יותר ובעלת היקף הדף רחב יותר, והיא מאמרה שלה להעביר ממשלת זדון מן הארץ, שפורסם ב-20 בספטמבר 1982, מיד אחרי שנודע על הטבח בסברה ושתילה. הפעם חרגה התגובה הנזעמת עליה ממסדרונות ההסתדרות, כמובן במתחם סיעת הליכוד. הפעם הגיב ראש הממשלה מנחם בגין בדברי תוכחה מעל במת הכנסת והלהיט את הדיון. מיותר לציין שכמות התגובות האוהדות למאמרה הייתה עצומה, ויש אומרים שהמאמר הניע את הגלגלים לדרישה הציבורית להקמת ועדת החקירה הממלכתית. והדוגמה האחרונה לכאורה אנקדוטלית, אבל באסוציאציה לימת רום בחירות אלה, היא סירובה להדפיס מודעה של הליכוד 4 ימים לפני הבחירות במאי 1977, וארבעה ימים אחרי אסון המסוק בבקעת הירדן שנספו בו 54 חיילים. עליהם לתת את הדין, זעקה הכותרת, מה עוד צריך לקרות בארץ? אחרי שבררה בינה לבין עצמה, אם אין במעשה שלה, הפרה של עיקרון מקודש במדינה דמוקרטית, של חופש התעמולה, קיבלה חנה זמר את ההחלטה האמיצה לא לתת יד להסתה ולריקוד על הדם. הבאתי את המודעה אם מישהו רוצה לראות אותה בתור אנקדוטה. תודה לאליזה. ברשותכם, אנחנו כאן בפאנל נשמע יריעה רחבה שמתחילה בעצם מהקמת המדינה, ולא יודע אם היא תגיע עד ימינו, אבל לשמוע התייחסויות שונות מאנשים שיושבים על הבמה על תקופות שונות בחיי דבר בקשר עם השלטון. ויכול להיות שאין דבר אקטואלי מזה היום בהתייחסות שלנו, לא יודע אם נעשה השוואה היום לגבי העיתונות שקיימת היום לבין מה שהיה דבר, אבל ברור היום שהעיתונות והתקשורת היא משפיעה על סדר חיינו, ועומדת השאלה, צריך לבחון אותה, גם פרופסור יורם פרי קצת התייחס לזה, באיזה מידה הדבר היה מעצב דרך או מנהיגות לאותה עת. ואני חושב, מתוך קריאה בכמה כתבות שהיו בדבר וגם התייחסות רטרואקטיבית של אנשים למה שהיה, אז הדעות בנושא הזה הן חלוקות. יש כאלה שטוענים שדבר היה עיתון שמשרת את השלטון, ויש כאלה שטוענים שדבר, עיתון דבר החמיץ הזדמנות בלתי חוזרת לעצב את ההשקפה המדינית במדינת ישראל, גם בגלל השפעתו הרבה על המנהיגים וגם בגלל השפעתו על הציבור באותם שנים, בשנות ה-50, בשנות ה-60, ואולי יש כאלה שטוענים שאם אחרי מלחמת ששת הימים דבר היה מעצב דרך אחרת מאשר הלכו בה המנהיגים באותה ימים, אז כנראה שהיינו חוסכים כמה עשורים בהתנהלות שלנו כפי שהיא מתנהלת. אני אבל רוצה להביא סיפור אחד שחיים באר נמצא כאן, אני לוקח מהדברים שהוא כתב לעיתון המיוחד של דבר כדי להמחיש את המאבק, וזה מקרה אחד מהרבה מקרים אחרים של החלטה של עורך בניגוד לדעתם של אחרים. ערב הבחירות של 1965, כשהתמקדו במאבק בין בן גוריון לאשכול, הגיעה מודעת ענק על פני עמוד שלם שהופיע בכל העיתונים. היא הורכבה משלוש תמונות של אשכול ענקיות על פני עמוד שלם. ליד תמונה אחת היה כתוב, האיש הנכון,
התמונה השנייה הייתה הזמן הנכון, והתמונה השלישית במקום הנכון. המודעה הייתה מטעם אזרחים תומכים, תומכי אשכול, מה שנקרא אתא. העורך חיים שורר ירד לסורר? שורר. לא מנוקד, שורר. יורד לחדר המגיעים, והוא עבר על העמודים כדרכו של עורך, ככה מדפדף בעמודים, והוא רואה את עמוד המודעה, אז הוא שואל, מה זאת המודעה הזאת? אומרים לו, זאת מודעה של אתא. הוא אומר, לא, לא, אני שואל, מה זאת המודעה הזאת? במובן האידיאולוגי. אז אומרים לו, אז הוא אומר, לא מקובל עליי. אומרים, מה זה לא מקובל עליי? זאת מודעה, הוא אומר, לא מקובל עליי. מחלקת המודעות קיבלה מודעה, מפרסמים את המודעה, הוא אומר, לא, אני העורך. אמרו לו, אתה העורך של החומר המערכתי, לא יהיה. שורר הוא איש אשכול, כלומר, תומך באשכול, לא איש אשכולות, שגם זה הוא היה. אני שומע אותו אומר למישהו בטלפון, לא בשביל זה אנחנו העפנו את בן גוריון ונכנסנו איתו לקונפליקט ענק כדי שיבוא מחליפו אשכול ושוב יהיה מה שנקרא פולחן האישיות. אנחנו הרי נלחמנו נגד בן גוריון, נגד פולחן האישיות. אם כבר פולחן אישיות, אז עדיף פולחן אישיות של בן גוריון. הוא יותר רציני מאשכול. אז אמרו לו מעטה, אנחנו מממנים את המודעה ובכל העיתונים יש מודעה כזו. אז הוא אמר, אצלנו לא יהיה, אמרו לא יהיה, אז לא תהיה מודעה. אז שורר לקח את המודעה בידיו והוא הפך אותה לכדור, כימת אותה ואמר, האיש הנכון, בזמן הנכון, העיף אותה לסל והפטיר במקום הנכון. כעבור יומיים הופיע בדבר מודעה עם תמונה אחת, לא שלוש תמונות, עם הכיתוב, האיש הנכון, בזמן הנכון, במקום הנכון. בכל העיתונים היו שלוש תמונות. לדבר הייתה תמונה אחת. אז זה דוגמה אחת לאחריות שלוקח עורך על עצמו באימות עם כל המערכת, ובוודאי יש עוד הרבה דוגמאות שונות שגם נשמע אותם כאן. וראשון הדוברים, אני מזמין את דוקטור אבי בראלי, מרצה באוניברסיטת בן גוריון, ועורך עיונים בתקומת ישראל. אבי, בבקשה. לכל אחד מהדוברים יש 20 דקות. בשבילי זה רגע מיוחד לעמוד כאן ולדבר על העיתון של אבא שלי. הרבה אני לא יכול להגיד לכם, כי רוב מה שיש לי להגיד על זה הוא אישי לחלוטין. אבל אני יכול להגיד, לספר לכם שדבר היה בשבילי איזה מערה קסומה ומפחידה שהייתי בא לבקר בה את אבא שלי, מוצא בנמלים עמלניות שמייצרות את הדבר הזה שיוצא מבית דפוס, כי דבר היה לו, גם בית דפוס בתוך העיתון, זה היה בשבילי איזה מין מקרו-קוסמוס מופלא. כותרת של ההרצאה שלי ודאי התמיע מי שיסתכל בהזמנה לכנס. דבר דבר עוד בעומק שנות ה-50 ואופוזיציוני. התמיהה הזאת היא במקומה. בשביל שלא רק שלדבר יש דימוי, היה דימוי, או ישנו בתודעה, בזיכרון הציבורי, דימוי של שופר של השלטון, זה היה דימוי מציאותי, למרות מה שנאמר כאן לפניי. אולי גם יאמר אחריי, לפי כותרת הרצאתו של דני, על עימותים עם ראשי ממשלות. בסופו של דבר, למתבונן הפוליטי בעיתונות של עשורים הראשונים של המדינה, או כשהוא מסתכל על הדבר, הוא מסתכל על כלי הביטוי של השלטון. אז מה אני עושה? אני מסתכל על שלום המקדימון, אני מסתכל עליי בעיניים מסכימות. דבר לא היה עיתון של האופוזיציה, עד שתנועת עבודה לא עשתה אופוזיציה. אז מדוע אני מדבר על עיתון דבר האופוזיציוני? התמיהה היא אכן תמיהה, אבל אני מנסה להתיר אותה כאן. יותר מזה, דבר היה שופר מבינות רבות, אני יודע שאולי זה נשמע עלבון, אבל הוא היה
בוא נגיד, כלי ביטוי של מפלגה ממסדית רבת השפעה במדינה, אם רוצים להימנע משמות מעוררי התנגדות, אפילו בתקופה הליברלית יחסית והעצמאית, לא במעט של חנה זמר. אני אמחיש את זה בסיפור שאני חושב שהוא אינדיקטיבי ביותר. זה הסיפור של אלגוריה השחף שלוב אליאב ניסה להכניס לעיתון דבר בתחילת שנת 1973, כאשר היה בשפל המדרגה מבחינת המאבק שלו עם גולדה מאיר במפלגת העבודה, נזרק מכל מדרגה אפשרית בציבוריות בתקופה הזאת, נחשב כמעט לברנש משונה. הוא כתב אלגוריה בדרכו של יובה על האונייה, שבבטן האונייה יש עבדים מעונים בתוך הנושאים בה, לא יודעים מה הם נושאים, והקברניטים שיקורים לחלוטין. אלגוריה בסגנון של יובה שאתם מכירים. אחר זה לא הכניסה את האלגוריה הזאת. לא הייתה יכולה להכניס. אם הייתה מכניסה אותה, היא הייתה מפוטרת. כלומר, אין שום ספק שהיא הייתה עורכת הרבה יותר עצמאית מקודמיה, אבל העצמאות שלה לא הייתה בלתי מוגבלת. בהחלט לא. הכניסה את זה אחרי מלחמת יום הכיפורים. סליחה? הכניסה את זה אחרי מלחמת יום הכיפורים, לא לפני. אתה מקדים אותי, למה לך יגאל? אני יודע את הפרשה הזאת. אני יודע בזה שוב אני לא מקדים את הפרשה הזאת. חכה. חנה זמר הייתה לא בלתי מוגבלת, וההגבלה שלה הייתה פוליטית. שהיא פעלה בעיתון שהיה שייך, הוא היה בבעלות ההסתדרות. ולכן, כמו שיגאל אומר, כמעט חודש אחרי המלחמה היא הכניסה את זה, וגם בשולי הדברים אפילו סופר הסיפור של הצנזור, של הצנזור העצמית הזו. זה צריך להגיד לזכותה של חנה. אבל הסיפור הזה, אני אומר לו, הסיפור הזה בא להמחיש אופי מסוים של העיתון. אבל מה שאני אומר לכם כאן, הוא לא רק שבשנים, כשבכותרת של ההצעה שלי, 48-53, דבר היה אופוזיציוני, אלא גם לפני כן. הוא לא היה שופר, והוא לא היה שופר לא רק מפני שהמפלגה לא הייתה מפלגת שלטון, אלא השלטון במובן הוולונטריסטי של היישוב. הוא לא היה שופר גם במונחים של תנועת העבודה עצמה. אני אתן דוגמאות קצרות. הוא היה מוקד של ביקורת חריפה, ואני רוצה לכם לזכור, אני מזהה כאן אנשים בקהל הזה, דבר הוא לא קיים רק עשרות בודדות, הוא קיים משנות ה-20. כשמדברים על אורחים ומשקל. דבר היה מוקד לביקורת על הסכם בן גוריון ז'בוטינסקי, מוקד חשוב מאוד, על ראש התנועה. דבר היה, עוד יותר חמור מזה, דבר היה העיתון הביקורתי ביותר על הנהגת היישוב בתקופת השואה. הביקורות החריפות ביותר, אחרי פרופסור רוני מנהלה בראשות הוא בדק את זה, הביקורות החריפות ביותר על הנהגת היישוב היו מדבר. גם האורחים של דבר בשנים האלה לא היו יכולים להיחשב להם עושים דבר של דברו של מישהו, כי או שהם היו ראש התנועה עצמו, קצינלסון, או שהם היו אחד מהאנשים שהתוו דרכה בעצם, בלינסון. אבל בשנות, לכן, אי אפשר להגיד שדבר של תקופת היישוב היה עיתון אופוזיציוני והיה עיתון עצמאי. לאחר התקופה שאני מדבר, דבר היה בעצם רתוק למשמעת המזכיר הכללי של ההסתדרות. חנה זמר, מעלתה הייתה שבתוך השלשלת הזאת שהייתה קשורה לרגל שלה, היא הצליחה לתפקד במידה רבה של עצמאות. אבל הייתה רדוקה. זאת ההבחנה שלי בכל אופן. אני יודע שהיא לא חגיגית, אבל כך אני רואה את הדברים. פרק זמן קצר, שאני מדבר עליו, ראשית המדינה עד 53, דבר, זאת אפיזודה, זאת פרשה אלומה שעליה אני מדבר כאן, דבר הוא עיתון ממש אופוזיציוני, אופוזיציוני להנהגת המדינה. הוא מותח, עיתון דבר, עיתון דבר באותה תקופה אין לו עורך. נקודה מאוד חשובה. זה שזר, שהיה עורך גם כן בעצמו נומינלי למדי, גם כשהוא היה עורך, הולך להיות שר חוץ, שר חינוך נומינלי למדי, ודבר נותר לו לא עורך. ובעצם מנהיגים אותו העיתונאים הבכירים בדבר, אנשים מאוד מוכשרים, ומאוד, אחד מהם, יחיאל הלפרן, יש לו כתיבה, רבת משמעות בתקופה הזאת, מעבר לסוגיות שאני מדבר עליהן עכשיו, אנשים המרכזים בדבר הם יחיאל הלפרן, שנדחק לשוליים בסוף הפרשה הזו, דן פינס, דוד זכאי, הרצל ברגר, אולי שכחתי מישהו, אלה האנשים המרכזיים. הם נהלו דבר,
ודבר באותו זמן מותח ביקורת פנימית אמנם, מפאיניקית, או ברוח ערכי תנועת עבודה, אבל חריפה ביותר על עיצוב המדינה. ביקורת שמאלית מובהקת מבחינה חברתית, נגד הדירוג החברתי של שנות ה-50, ההיררכיזציה, נגד אי השוויון הפוליטי, וטענה חשובה מאוד שאי השוויון הפוליטי מועד בסופו של דבר להוליך לאי שוויון חברתי כלכלי, נגד שלטון הבוסים המפלגתיים. עכשיו, אני חושב שבאמת באותו דבר, קצר ימים, הדבר קצר הימים הזה של 48-53, תקנה מפתח להבין איך התפתח דבר לכדי שופר שלטוני כזה, שאפילו חנה זמר, רבת היכולת, הייתה יכולה רק לפעול בתוך המסגרת שנוצרה אז, ולא יותר מזה. מטבע הדברים שלי יהיה כזה, אני אעמוד על טיב המעט בזמן שיש לי, על טיב, מה היה טיב האופוזיציוני של דבר 48-53, אחר כך אני אכניס אותו גם כן מעט, ככל שהזמן מאפשר לי כאן, לתוך ההקשר המפלגתי של מפאי ולתוך ההקשר של ההסתדרות בכלל, או אפילו הייתי אומר הפוליטיקה הישראלית במקצת, ואז אני אדון קצרות בעיצוב העיתון במסגרת העיצוב של הפוליטיקה הישראלית וההשפעה ארוכת הטווח. מעבר השמות שאני הזכרתי באותו דבר, אותו עיתון, עוד כותבים חשובים כמובן הם נתן אלתרמן בתור השביעי וגם נתן רוטנשטרייך. כלומר, בדבר כותבים, ואני, תאמינו לי, בדקתי את השנים, את העיתונות של שנות, של העשור הראשון, מן המשקיפים הסוציו-אקונומיים והפוליטיים המעמיקים ביותר בעיתונות הישראלית, הצעירה. מעריב והארץ היו עיתונים שכמעט, הפובליציסטיקה שלהם הייתה די שולית. והפובליציסטיקה בארץ הייתה לחלוטין לא ברמתו של דבר. העיון הפובליציסטי של החברה הישראלית בעצמה התנהל בדבר במידה רבה, וגם, דרך אגב, אם אנחנו בודקים את כתבי העת, גם את כתבי העת המפאיניקים היו הרבה יותר מעמיקים מאחרים. הייפרן שהזכרתי היה בעל הטור הראשון. כולם מכירים את הטור השביעי בעיתון יום שישי של דבר, זה הטור השמאלי. הטור הימני היה הטור של הייפרן. הטור השביעי היה תמיד, הדף הזה נפתח בשני טורים, השמאלי והימני, אלה היו הטורים העיקריים. אני אעמוד קצת על טיב הכתיבה של הלפרן. מי שקורא אותו היום, ואני אומר את זה בלי הגזמה, למרות הוא אלמוניותו ולמרות הנשכחות של הפרשה שנדבר עליה, מי שקורא אותו היום רואה מבט ארוך טווח ומעמיק ראות. הוא התריע, אם נתאר בכמה קונטורים מאוד כלליים את הכתיבה של הלפרן, הוא התריע מפני ההתגברות של האסוציאליות, ההתרחקות של האנשים מן החברה של עצמם, מפני השחיתות, נושא מאוד מרכזי באותה תקופה, השחיתות, שחיתות המידות, המבירה על הנורמות, לא רק על הנורמות החלוציות, גם על הנורמות החוקיות, זה נושא מרכזי בעיתונות של שנות ה-50. כולה, ובמיוחד בדבר. דבר הוא נושא הדגל של המלחמה בשחיתות באותה תקופה. הוא תיאר במתכונת שמקובלת על סוציאליסטים מסוגו את ההפכות של אנשים לברגים מכניים ואת ההקפה של ראשי השלטון החדשים באנשים צייתניים ביסודם, פחותי יכולת, עסקנים רדומים והם אוכלים, כך הוא תיאר אותם. שדוחפים את הרבים, את האנשים שמסביבם, לאדישות, להתבדלות, לפסיביות. אם אני צריך לאפיין את הכתיבה של הלפרן, היא הייתה כתיבה שטבעה מן החברה להיות דינמית, אקטיבית, טבעה מהאזרחים את האידיאל הרפובליקני של התשתתפות בחיי החברה. הוא היה מתנגד לעיצוב של המדינה בראשות בן גוריון, מפני שהוא חינך אזרחים לסבילות, צייתנות, הליכה לתלם, וקבלה ופעולה במסגרות היררכיות בלבד. במקום זאת הוא הציע, והוא לא היחיד, אני אגיד על זה מיד כמה דברים, מיסוד פוליטי אחר לגמרי, מיסוד פוליטי משתף, והמוקד של הביקורת שלו הלך ונעשה, הלך וכוון אל מפאי עצמה. כלומר, נקודת המשען שהם ביקשו לעצמם הייתה עיצוב של מפלגה, הפוך מזאת שהוצבה באותם שנים,
מפלגה היררכית שבנויה על מנגנון, אפרט של עסקנים, עושה דברם של מי שמעליהם, למפלגה שהיא ביסודו של דבר כלי של הציבור להביא את דברו אל המערכת הפוליטית. בקצרה. נקודה חשובה מאוד בפובליציסטיקה של הלפרן, אז, והוא היה כמעט בודד אפילו בתוך הקולות המתנגדים במעולם של תנועת העבודה, היה הייצוג הפוליטי של העולים החדשים. הוא היה בעיניו בעל חשיבות מרכזית ביותר. והוא חשב, לא שצריך לתת להם ייצוג סמלי, אלא מה שהוא דרש זה להפקיד בידיהם כוח פוליטי ממשי. במערכת שהוא מסתכל עליה, הוא הבחן העולים החדשים חסומים פוליטית, הם נטולי כוח פוליטי. ככל שמפאי לא נקטה מדיניות משווה שוויונית חברתית, היא חסמה בפני העולים שנהנו מהמדיניות הזאת, בהחלט נהנו ממנה, כל יכולת פוליטית להגן עליה. והלפרן בכל אופן היה בטוח שתוצאה של חוסר שוויון פוליטי שכזה, מבנייה של פוליטיקה אוליגרכית, היררכית שכזאת, מוכרח גם להוביל לאי שוויון חברתי. עמדות ברוח זו ביטאו אותם אנשים שהזכרתי, הרצל ברגר, נתן רוטנשטרייך, כותב מאוד חשוב שאני לא מזכיר אותו כאן, מפני שקצרה היריעה שלי. ברמה הפובליציסטית דבר היה אחד מהעיתונים היותר באותם שנים, דבר האופוזיציון היה אחד העיתונים שבהם אפשר לקרוא על הגורל האמיתי של העולים במעברות, במיוחד בכתבות של קוף שבתאי, הוא שבתאי קלוגמן, אולי אתם מכירים אותו כאן, חלק מהאנשים בקהל. אבל כל האופוזיציונות הזאת של דבר היא חלק ממערכת יותר רחבה. שאני אגיד עליה מעט מאוד מילים, בגלל שאיגל כאן דוחק בי, אז אני אגיד ככה, צורת הייצוב ההיררכית של המדינה בראשיתה עוררה תגובת נגד אופוזיציונית חריפה ביותר בכל השכבות שלה, של מפא"י ותנועת העבודה הציונית. מה שאנחנו רואים בדבר, והמבטא הבולט של ההתנגדות הזאת זה הלפרן, זה אחד הגילויים, זה הגילוי של אותה, של האינטליגנציה העירונית של תנועת העבודה, כאשר היא מתנגדת להשתלטות של זלמן ארן, גולדה מאיר ודומיהם על כלל המערכת הפוליטית. מה שעורר את ההתנגדות הזאת בעיניי, ופה אני אגיד, רק למזל, לא יותר מזה, זה שני דברים. אני אגיד קודם את החשוב, אחר כך את ההיסטוריה קצת פחות חשוב. החשוב הוא פשוט המומנט. יש כאן מומנט מיוחד, היסטורי מיוחד במינו, של סוציאליסטים שמקימים מדינה. כל התקוות האוטופיות של תנועת העבודה הגיעו אל נקודה מסוימת בהיסטוריה, והיה תקווה שתנועת העבודה הציונית תקים מדינה אחרת ממדינות רגילות, במובן של חלוקת הכוח הפוליטי. הבנייה של ישראל כמדינה היררכית ובירוקרטית הייתה חבטה בפנים של כל מי שהיה לו תקוות סוציאליסטיות מהתנועה של עצמו. זה דבר אחד שאני רק רומז עליו. דבר שני, היה כאן גילוי של התנגדות, גילוי פשוט של התנגדות של אנשים להשתלטות עליהם. היה כאן קבוצה של אנשים קטנה, עסקני המפלגה, שהשתלטו על מערכת הרבה יותר רחבה מהם. אנחנו רגילים היום באנכרוניזם לזהות בין תנועת העבודה ומפאי וההסתדרות לבין קבוצה מסוימת שהחלה להשתלט על המערכת, קבוצת הזהות והאידיאולוגיה הזאת בערך משנות ה-30 ואילך. אבל ההשתלטות הזאת הייתה תהליך הדרגתי, ובשנות ה-50 הדברים מגיעים לידי התנגשות. אלא שההתנגשות הזאת, מאחר שהיא נגמרה בתבוסה מוחצת של המתנגדים, נשלחה. וכאן אני פה נמצא במצב הנוח של היסטוריונים, שאוהבים את זה היסטוריונים, לספר סיפורים שנשכחו. אז אני אספר לכם סיפור שנשכח, הוא נשכח לגמרי. צריך להיות ממש ארכיאולוג בשביל לחשוף, למרות שמדובר פה על התנגדות שוצפת ועל מאבקים חריפים, אנחנו צריכים להיות ארכיאולוגים כדי לחשוף אותה. אני אגיד רק על קצה המזלג, מעבר לדבר התארגנו כנגד התופעות האלה שתי קבוצות פוליטיות. האחת שחוסלה לפני הבחירות 51, זו קבוצת צעירה, המפלגה הראשונה,
שגם אליה יש לי זיקה משפחתית, אותה זיקה משפחתית, מפני שזה אבא שלי שהיה בקבוצה הזאת, יש לי גם ידע פנימי פה. הקבוצה היותר מעניינת וגם היותר חשובה בעיניי, זו קבוצה עוד יותר משכחת, זאת הקבוצה שהלפרל עמד בראשה. הוא לא היה רק האיש המרכזי במערכת דבר, הוא היה האיש המרכזי בחוג מאוד חשוב שנקרא חוג המעורר. למעשה דבר באותם שנים שירת אופוזיציה, התחלה של אופוזיציה מפלגתית בתנועה הקיבוצית ובעיר, שבא לערער על שלטון המנגנון המפלגתי. אנשים המרכזים בה היו הלפרון ויושב ראש קופת חולים יוסף מאיר, זה האיש על שמו קרואה, קראו לי בית החולים. לא היה שום אחיזה בהנהגת המפלגה. הנהגת המפלגה כולה הלכה כמו ברווזים אחרי בן גוריון באותם שנים, בניגוד גם כן גמור ליחסים בתוך ההנהגה של מפא"י היישובי. בתקופה שאנחנו מדברים עליה, החלק חשוב מההיררכיזציה היה הקבלה ללא עוררין של מנהיגות של בן גוריון. כך שהאופוזיציה הייתה אופוזיציה לא בתוך הנהגת המפלגה, אלא בשורות הרחבות של המפלגה. אבל היא הייתה אופוזיציה מאוד מאוד פופולרית. אנחנו רואים קולות כאלה לאורך כל החזית, ולא רק מהחוגים שאני מדבר עליהם עכשיו. החוגים שאני מדבר עליהם עכשיו זה אנשים שיש להם יותר קול. וגם היו בעמדות השפעה יחסית חשובות, כמו חברת העובדים, כמו קופת חולים, כמו דבר. אני רואה שהגעתי לקצה זמני כמעט, יש לי עוד דקה, אז אני אגיד ככה, לא אמרתי הרבה דברים. לאחר בחירות 51, אמרתי שלפני בחירות 51 הושתקו הצעירים, הם ניסו לעשות איזושהי התארגנות של צעירים, של אלפי צעירים שהגיעו לכנס הכפר הירוק, אבל הבחירות עצמן קטעו אותם, ולאחר הבחירות הם פוזרו לכל עבר. 58. לא, אתה מדבר, זה קלאסי, זה כל פעם שאני עומד מול קהל שיודע, אתם הרבה בין שני סוגים של צעירים. אתה מדבר על פרס ודיין, ואני מדבר על צעירים אחרים לגמרי. הם קשורים עליהם חברתית רק. זו קבוצה אחרת, וזה מבלבל אותך, אבי. אני אומר לך, יותר מזה אני לא רוצה לבזבז את זמן, אני מוכן להגיד לך בהפסקה. זה שתי קבוצות שהן קשורות חברתית, אבל הסדר היום הפוליטי שלהן שונה לחלוטין. אני מדבר על הקבוצה של צעירי המפלגה, זה הקבוצה של אופר, מלכין, גם אבא שלי, מאיר בראלי, ונערי בן גוריון היו, נערי בן גוריון, ארי, נערי בן גוריון היו חוקרים, בעצם היו בצד השני של המתרס. היו ממש בצד השני של המתרס בעצם. הדברים מתבלבלים. כל הזמן אני מנקה את העשב הזה ולא מצליח. אבל מה שרציתי להגיד, שאחרי בחירות 51 התארגן חוג המעורר, דבר, פרסם אז את המאמרים החריפים ביותר, שאני רק סרטטתי באופן כללי את התכנים שלהם, אבל זה ערך בערך בדיוק שנתיים וחצי, מפני שלבון, הקבוצה של מנהלי המפלגה, עם הבסיס שלהם בתוך הנהגת המפלגה, לבון, נמיר, מאחוריהם, קצת יותר מרחיקים את עצמם, אשכול וגולדה, קטעו את הדבר הזה בעודו בעיבו. הוזכר פה שורר. המינוי של שורר ב-51, במינוי של שורר, אחרי שהם הושתקו ככה שהם כתבו רק על עניינים, הלפרל מאז ואילך כתב על ציפורים ואגמים וכמעט לא כתב על פוליטיקה. וזה היה איש רב יכול. המינוי של שורר, זה קו פרשת מים בתולדות דבר. דבר נעשה שופר של השלטון, ושופר של אשכול, אגב, ואז הוא היה של החוגים האלה, מ-54. הם הובסו באבחה, בתוך המפלגה הם לא קיבלו תמיכה, על זה אני לא יכול לדבר כאן, ואם אנחנו רוצים להבין מדוע, אם אתם רוצים להבין מדוע הכותרת של ההרצאה שלי הייתה מוזרה, היא הייתה מוזרה מפני שאנחנו זוכרים את דבר של המדינה מ-54, מיכאל שורר ואילך. תודה רבה. תודה לדוקטור אבי בראלי. לפני שאני מעביר לדני בלוך, אני רוצה שני קטעים. אחד מדבריו של דורון רוזנבלום, שהיה גם כתב בדבר והיום כתב בארץ: אתה חייב לכתוב מתוך אמונה שזה מזיז את העולם, גם אם אף אחד לא שם לב לזה. פובליציסטיקה היא משפיעה רק על מי שמאמין בה, אבל מצד שני, גם מי שלא מאמין בה מושפע מאלה שמאמינים, כך שיש לה כוח עצום. העיתונות מנסה לפענח את תעלומת החיים שלנו.
יש כאלה שתפקידם לאסוף עדויות ויש כאלה שתפקידם לפתור את התעלומה. אני משדל לעשות את שני הדברים. ולזכותו יאמר שיש לו הרבה הצלחות בעניין הזה, לפחות על חלק מהציבורים. כשאני עובר לדני בלוך, שהיה 30 שנה בעיתון דבר, היה הכתב המדיני כ-10 שנים, והיה עורך אחראי בעיתון, ויש לו הרבה שעות דבר ועשרות אלפי מילים בתוך העיתון, אני אתן רק קטע אחד מדברים שהוא כתב גם לעיתון המיוחד. אצל ראשי מפלגת העבודה והסקני הוותיקים נשארה התייחסות של מעין קדושה לנאמר בדבר, בעיקר במאמרים הפובליציסטיים. כשרגזו על העיתון, וזה קרה לא מעט, היו הוותיקים מגיבים בעיתונו של ברל, כך כותבים, זה בלה במיוחד בעניינים מדיניים, אך גם בנושאים חברתיים כלכליים. דבר היה אחד העיתונים הראשונים שהתנער משקרון הניצחון של ששת הימים, והחל לפרסם דעות ביקורתיות על מדיניות הממשלה, לטעמי לא מספיק. דניאל בלוך, בבקשה. אני רוצה לפתוח בהערה אחת. דובר פה על חנה זמר, שאם הייתה מפרסמת היו מפטרים אותה. בקרית חנה הדבר האחרון שהיה מפחיד אותה זה היה שיפטרו אותה, אבל היא בהחלט דאגה לקיום העיתון, לא לקיומה. כלומר, מה שעניין אותה האם דבר מסוים יפגע ביכולתו של העיתון להמשיך ולהתקיים. במקרה של לובה אליאב אני חושב שהדבר היה שהיא חשבה שלובה קיצוני מדי, מחריף מדי, זאת אומרת שהוא מתאר סנריו בלתי אפשרי, וזו הייתה הסיבה, לא כל כך הפחד מגולדה, כמו החשש שמה זה ייצור איזושהי בהלה בציבור, בהגזמה של העניין. כפי שראינו לאחר מעשה, זאת בכלל לא הייתה הגזמה. דבר ראשי הממשלה, זה הנושא שעליו אני רוצה לדבר. דבר הייתה בעצם לאחר קום המדינה, דבר היה מין הידרה עם שני ראשים, מצד אחד מזכיר ההסתדרות, מצד שני ראש הממשלה. ולמרות שמבחינה פורמלית העיתון היה עיתונה של ההסתדרות, והאחריות הייתה של מזכיר ההסתדרות כיושב ראש חברת העובדים, כמובן שלראש הממשלה, שהוא גם מנהיג מפאי ומפלגת העבודה, הייתה השפעה חשובה על מה שנעשה בעיתון, על נושאים שונים מסביב לעיתון, ועל מינוי העורך. כששורר הלך לעולמו ואנחנו דובר, היה ויכוח אם יתמנה כעורך יהודה גוטלף בשל הוותק או חנה. וקבוצת חברים מהעיתון הלכנו אז, היו כאלה שהלכו למזכיר ההסתדרות שהיה זה אהרון בקר, היו כאלה שהלכו לספיר, היו כאלה שהלכו לאשכול, והיה כשבאו כמה חברים לאשכול על שולחנו היו מונחים כל כתבי גוטלף, וגוטלף היה כותב פובליציסט רב פעלים והוציא כל פעם את כתביו המקובצים, והיו שם, והוא כל כך התרשם מהרמה האינטלקטואלית ואמר לנו מה אצה לכם הדרך. הוא כמה שנים לפני גיל הפרישה, שהוא היה עכשיו העורך, חנה תהיה המשנה, וכך היה. כלומר, זה לא עזר לנו. אני הייתי חלוק על גוטלף בהרבה מאוד דברים. דבר אחד הוא אמר, דבר שהוא נכון ואני זוכר את זה עד היום. הוא היה אומר, אני גאה לעבוד בעיתון תנועתי, עיתון פוליטי, כי אני חושב שהוא עיתון הגון וישר יותר. אנחנו, שמישהו קורא דבר, או מישהו קורא את על המשמר, או את למרחב, או את חירות, הוא יודע בדיוק מה הזהות של העיתון, ומה האינטרסים של העיתון. כשהוא קורא את העיתונים המסחריים, הפרטיים כביכול, הוא בעצם לא יודע איזה אינטרסים, ואיזה לחצים מסחריים עומדים מאחורי העיתון, ומה באמת האינטרס בפרסום זה או אחר. יהודה גוטלף עצמו כעורך היה מאוד זהיר, פחד להרגיז את השלטון. לזכותו יאמר שלפני שהיה עורך, בתקופת הפרשה, שהיא בעצם אולי קו פרשת המים בעצמאות הפובליציסטית של דבר אחרי שנות ה-50, הוא בהחלט היה איש בעל אומץ רב,
להיאבק על דעותיו העצמאיות בנושא, בלי להתחשב בשאלה אם זה טוב להסתדרות, או אם זה נוח לבן גוריון, או זה נוח ללבון. מה שקרה בעצם שאנשי דבר במערכת באותם שנים התחלקו בין תומכי לבון לתומכי בן גוריון, ונוצר מצב שבעצם שהיה איזשהו איזון בביטוי, ודבר לא, אם כי פורמלית היה יותר קרוב לפנחס לבון, כן מזכיר ההסתדרות, כל מה שהוא היה מזכיר ההסתדרות, אבל בסך הכל דבר ניסה ללכת בקו האמצע, אותו קו של פשרנות שישקול, ניסה להעביר שלא הייתה לו ברירה, אבל דבר המשיך גם כאשר לבון הודח, וגם כאשר מן היסוד פרשה ונפחה למיעוט, דבר המשיך להיות מקום שבו היה ביטוי לכל זרמי הדעות, ומאז, מאז הפילוג, מאז הפרשה, מאז הפילוג במפאי ב-65, דבר נהיה עיתון הרבה יותר פתוח לקשת הדעות, לפחות בתוך תנועת העבודה. הדבר היה בולט גם, כפי שהזכיר יגאל, אחרי מלחמת ששת הימים. בהתחלה, כמובן, דבר היה כמו רבים אחרים, נתון בשקרון של של הנס הגדול והכיבוש ושחרור ירושלים ושחרור השטחים שלא ניפרד מהם לעולם, אבל לאט לאט התחיל להשתנות. אני מוכרח להגיד שהראשון שביטא את זה בצורה, איש שבא מתוך תנועת העבודה, שביטא את זה בצורה הבולטת ביותר, היה פנחס לבון, ברעיון מאוד נדיר בדבר על עמוד שלם שעשה איתו אליהו אגרס, ושם הוא דיבר פעם הראשונה על הצורך להיפרד מן השטחים, על נסיגה חד צדדית, אם אי אפשר יהיה להגיע להסכם. שם הוא אמר, בואו נקבע לעצמנו את גבול הביטחון הדרוש לנו, נודיע שביום זה וזה אנחנו נסוגים, והפלסטינאים רוצים להשתלט, השתלטו הירדנים, אנחנו אומרים, זה הגבול שלנו, ופה אנחנו נשארים. אחר כך הצטרפו בן גוריון, זמן קצר לאחר מכן התחיל לדבר, אבל בן גוריון לא פעם לא דיבר על נסיגה חד צדדית, הוא דיבר על נסיגה מכל השטחים תמורת שלום אמת, פרופסור לייבוביץ' ואחרים, ולאט לאט התחילו יותר ויותר קולות וביטוי של אנשים בעלי השקפות היותר יוניות, אם כי דבר נשאר לפחות עד מלחמת יום הכיפורים עיתון של, ובמיוחד לאחר האיחודים למרחב, שאז נצטרפו אליו כותבים ואנשים בעלי עמדות יותר ניציות שהיו קרובים לגלילי ולאחרים. ולמרות שיצחק בן אהרון היה מזכיר ההסתדרות, ההשפעה שלו בעניינים האלה הייתה ארגונית, לא פוליטית, והוא בעצם, האיחוד הזה נכפה עליו בגלל האינטרסים הכלכליים של הקיבוץ המאוחד, ולא הייתה, זה לא הפך את דבר או את מה שהיה למרחב למי שהולך בצוויון ההשקפות המדיניות חברתיות של יצחק בן אהרון. אבל דבר התחיל, והיו שוב פעם, היו כותבים וכתבים שונים עם דעות שונות, ובהחלט היה בו קשת של גיוון. וחנה זמר בהחלט, גם שהייתה משנה לעורך וגם שהייתה עורכת, נתנה גיבוי ואפשרות ביטוי. אני ערכתי עבור ספר השנה של העיתונאים שיצא אחרי מלחמת יום הכיפורים, מחקר על הנושא של העיתונות ודוח ועדת אגרנט. ומצאתי של דוח הביניים של ועדת אגרנט שפורסם בתחילת אפריל 74, דבר היה העיתון הראשון שיצא מיד עם פרסום הדוח, תוך שעות אחרי הפרסום, עם קריאה חד משמעית ברורה, גם במאמרים חתומים וגם בדבר המערכת, בדרישה שההסקת המסקנות לא תיעצר בצבא, כי היה מישהו מעל לדדו, וכמובן הכיוון היה ראש הממשלה ושר הביטחון. אחרי זה התחילו לבוא העיתונים האחרים, ודבר המשיך להקות בנושא הזה מדי יום, ובהחלט אני מניח שההצטברות העידה לעמדה של דבר הייתה השפעה על הלחץ שהביא את גולדה מאיר להתפטר כעבור זמן קצר. גולדה עוד ניסתה, מעטים שוכחים את זה, לנסות להכניס, להישאר, כלומר ליצור מצב שבו רבין לא יוכל להרכיב ממשלה ותהיה ממשלת מעבר, ואולי היא עדיין תישאר, אבל בסופו של דבר רבין הצליח להרכיב ממשלה
וגולדה לא נשארה יותר. גולדה היה לה פרשה של אהבה שנאה עם דבר. מצד אחד היא העריכה את העובדה שדבר, העורכת הראשונה, לצערנו היום, עד היום גם האחרונה של העורכת הראשית של עיתון עברי, היו עוד שתי עורכות תליה בן דור בג'רוזלם פוסט, והגברת מרטון בוויקלט, ובינתיים עיתון שום עיתון יומי אחר עדיין לא הגיע למהפכה הנשית, אולי שלי יחימוביץ' אחרי שהיא תסיים את הקריירה הפרלמנטרית שלה. וגולדה מצד אחד כעסה על חנה שהיא נותנת ביטוי ושהיא לא מפטרת את דני בלוך ואת חגי אשד ועוד כמה אנשים שכתבו נגדה. הייתה לנו פגישה בזמן לא רב לפני מלחמת יום הכיפורים, הייתה פגישה של כמה בבחירי המערכת עם גולדה בלשכתה בירושלים. הייתה פגישה לא לפרסום, לרקע. בתוך הפגישה הזאת היא סיפרה שצ'אושסקו ניסה להפגיש בינה לבין סאדאת, ליזום פגישה חשאית בבוקרשט, והיא נהנתה וסאדאת ברגע האחרון התחרט. כעבור כמה ימים הידיעה הזאת הופיעה בהארץ מאת דן מרגלית, ודן מרגלית עוד אחרה, עוד הוסיף שהדברים, לא סתם שנודע לו, אלא שהדברים נאמרו בפגישה סגורה של גולדה עם מערכת דבר. צוצלת אליי חנה ואומרת, תשמע, משרד ראש הממשלה מפיצים שאתה הדלפת את הידיעה לארץ כי אתה חבר של דן מרגלית, וגולדה דורשת שכל אנשי דבר שהיו יחקרו במכונת אמת. אמרתי לה, תראי, א', אני לא הדלפתי, אז אני, אין לי בעיה ללכת לחקר במכונת אמת, יש לי רק תנאי אחד, שכל מי שהיה בחדר, מגולדה ומטה, יחקר במכונת האמת. אני הנחתי שהיה מישהו מאנשי השמחדיני, צוער לי מזרחי שהדליף, כמובן, לא הייתה לי שום אחרון, אמרתי, כולם, איש הביטחון, כל אנשי הלשכה שלה שהיו וגולדה. יותר כמובן, לא שמענו מן הפרשה הזאת, אבל סיפר לי אחר כך משל שהיה מזכיר ההסתדרות, הוא אומר, מה אתה עושה לי? כל יום ראשון גולדה מצלצלת אליי ואומר, מתי אתה כבר מפטר את דני בלוך? איך זה שאתה לא שולט בדבר ומרשה להם לכתוב נגדי? אז דבר היה בהחלט ביקורתי, ואני מציין רק את עצמי, כי אני מכיר את הסיפורים שקשורים בי יותר מאחרים, אבל בסך הכל דבר היה עיתון שהפך יותר ויותר להיות ביקורתי. אחר כך באה תקופת היריבות וההתמודדויות החוזרות ונשנות רבין פרס, וכאן בהחלט דבר היו תומכים מפה ומשם ושינויים, ובכל עונה מי שהצליח להיבחר, אם זה רבין או אם זה פרס, מאוד לא אהב אחר כך, אחרי שהוא נבחר את הביקורתיות של דבר כלפיו. זוכר לפני ההתמודדות השנייה ביניהם, לפני, בתחילת 1977, אני הייתי אז יותר תומך בפרס, ועל חטאי אני מודה היום, ואני ראיינתי את פרס לקראת ההתמודדות, אז רבין מצלצל לחנה זמר ואומר לה, איך זה שמראיינים רק מועמד אחד ולא מועמד שני? זאת אומרת, אין בעיה, אני אומרת לדני שיראיין גם אותך. זאת אומרת, לא, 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 הוא בעד פרס, אני לא רוצה. חנה אמרה לו, תראה, לנו יש רק כתב מדיני אחד. אין לנו כתב מדיני אחד לפרס וכתב מדיני אחד לרבין. אז או שתתראיין אצלו או שלא תתראיין בכלל. וכמובן שרבין התראיין. ב-1977 המהפך. אנחנו מאוד חששנו אז שתוך זמן קצר דבר ייסגר כי הממשלה תהיה עוינת. מסתבר שלפעמים הסתדרנו עם ממשלות בראשות הליכוד יותר טוב מאשר עם ממשלות מפלגת העבודה. אני לפחות ככתב מדיני למשל לא הרגשתי שום בעיה לקבל אינפורמציה ומידע או נגישות אצל בגין. דווקא לבגין היה יחס מיוחד לדבר עוד מימיו במחתרת, הוא בעצם היה מתחיל את היום שלו עם האזנה לחדשות של ה-BBC, אחר כך היה קוראת על המשמר, אחר כך היה קוראת דבר, ואחר כך את שאר העיתונים, ובהחלט היה עליי לו יחס תמיד חיובי ביותר. יום אחד היה בארץ ביקור ממלכתי מטרן, זה היה
אחרי שבגין שבר את הרגל, והייתה קבלת פנים רשמית במשכן הכנסת, ואז בגין ישב בצד כי הוא לא יכול היה לעמוד, והנשיא נבון ומיטרן לחצו את הידיים של מקבלי הפנים. ואני בא וחנה, ובגין יושב בצד ואיש לא ניגש אליו, אז אני אומר לך, בואי ניגש לבגין. הוא יושב לבד, אין אף אחד איתו. הוא כל כך שמח שבאנו אליו, הוא מאוד, שוב פעם, אהב ההתייחסות שלו כמובן, הג'נטלמניות הפולנית, ותוך כדי שיחה הוא גם סיפר לנו כל מה שהיה בשיחות, ואני לא הייתי צריך באותו ערב לעבוד יותר. אחר כך פרס טען אז, כשהוא היה ראש האופוזיציה, הוא אמר, דבר הוא תמיד נגד מפלגת העבודה, כשהיא בשלטון הוא נגד מפלגת העבודה, כשהיא באופוזיציה הוא נגד מפלגת העבודה. ובבוקר אני נכנסתי, ישב פה עוזי ברם, ואמרתי, מסתכל על הנושא שאני מרצה, זאת אומרת, אתה יכול לספר לכולם, כשאני הייתי מזכ"ל המפלגה ופרס היה ראש הממשלה, ראש המפלגה, כל פגישה איתו היה קודם כל נפתחת בטענות על דבר ועל חנה זמר. דבר דרך אגב היה, בפרשת השבק, היה מאוד מאוד אנטי פרס. אני זוכר שספרתי ביום שישי אחד, אני הייתי אז בשליחות בחוץ לארץ ולא הייתי בעיתון, ספרתי בערך שני שליש מהמאמרים היו נגד פרס שעסקו בנושא ורק שליש היו בעד או ניטרלי. רבין כראש ממשלה ב-92 התרגז על, אני חושב שזה היה מאמר של אמיר אורן נגדו וביטל את המינוי שלו לתקופה. הקריקטורה של משה כזה ביטחון. חג הוא כעס על אמיר אורן אבל לא ביטל את המינוי. ערב הבחירות הייתה קריקטורה נוספת של מושיק כשהוא לא היה שר ביטחון, ואני באתי לראיין אותו עם אמיר נוימן לקראת הבחירות, והייתה אז קריקטורה של מושיק באותו יום, נדמה לי שהלייבור בבריטניה הפסיד בבחירות, והייתה קריקטורה שרואים את רבין מרחוק מסתכל איך שלא זוכר מי היה אז מנהיג הלייבור מכניס את השמפניה לארגזים ולוקח אותה. אז הוא אומר לי, עוד פעם אתם רוצים קריקטורה שרומזת לנושא, ואחר כך הייתי צריך להגיד למושיק, תשמע, בתקופת בחירות לפחות, אל תעשה קריקטורה של רבין עם משהו שמזכיר שתייה. הייתה התמודדות בפריימריז ב-92, והיה לנו בהחלט קושי אדיר לאזן בין ארבעת המועמדים שנשארו עד הסוף, כי היה אחד, היה מזכיר ההסתדרות ישראל קיסר, אחר כך היה יצחק רבין שרבים מחברי המערכת תמכו בו, היה שמעון פרס שהיו לו תומכים, והייתה אורה נמיר, והיינו צריכים מאוד ללכת בין הטיפות ולנסות איכשהו לצאת מן העניין, והתקופה ההיא הייתה כבר התקופה שמצבו הכספי של דבר היה קשה מאוד והיה תלוי מאוד בהסתדרות. למרות זאת, דברים התפרסמו גם לכאן וגם לכאן. לקראת סוף התקופה, לפני השנה האחרונה של דבר ראשון שהיה בעצם דבר אחרון, גם הנושא של הסכם אוסלו היה בהחלט פתוח והתפרסמו מאמרי ביקורת גם מצד ימין, גם כמובן עם תמיכה נלהבת של מי שתמך, תמיכה נלהבת. אבל אם אני רוצה לסכם את התקופה שבה אני מכיר את דבר מהיכרות קרובה, בסך הכל דבר היה עיתון די פתוח, די חופשי, חופשי בכל הרמות, זאת אומרת בעיתונים אחרים היה למספר קטן של בעלי תורים, היה חופש כתיבה והתבטאות יותר מאחרים. בדבר זה חלחל מהרבה בחינות לכל הרמות, וחבל בעצם שהתקופה הלא טובה של דבר, מ-53-54 עד 63-64, היא הייתה התקופה שהצטיירה בתדמית הציבורית כעיתון ממוסד ומיושן, והיא שאולי בעצם מנעה כל אפשרות גם בתקופה של חנה וגם בתקופה של יורם ושלי את האפשרות לצאת מן התדמית הזאת ולנסות לפרוץ ולהגיע אל קהלים חדשים ולמנוע את הירידה המתמדת בתפוסה של דבר ובמודעות. אבל בסך הכל נדמה לי שגם היום כשאנחנו מסתכלים על קשת העיתונות העברית בארץ, אם זה עיתונות יומית או שבועית, עיתונות פוליטית, אנחנו נמצאים במצב שבו לשמאל הפוליטי חברתי אין היום שום עיתון. יש צד לשמאל המדיני הארץ,
לעומת זאת לימין הכלכלי ולימין המדיני יש שורה ארוכה של ביטונים. אנחנו שומעים עכשיו על מיליונר שרוצה להפוך את מקור ראשון לעיתון יומי, ואני עדיין מייחל לכך שימצאו אותם אנשים שמוכנים להסתכן. מיליונרים. לא יודע אם צריך בשביל זה מיליונרים. עשרה, שבכל אופן של השמאל החברתי-מדיני יהיה איזשהו כלי ביטוי. עיתון יומי זה היום זה סיפור יקר מאוד, אינני יודע היום אם בעידן האינטרנט והטלוויזיה הרב-ערוצית אפשר להגיע למשהו שיאזן את עצמו בעוד זמן, אבל אני בטוח שאיזשהו ביטאון פרדי שבועי, דו שבועי, חודשי, עדיין יכול להצליח, ונקווה שעד שנתכנס פה לציון 90 שנה לדבר, יהיה דבר כזה במציאות העכשווית. תודה לדני. אפרופו הדברים של דני, דני היה שותף איתנו להוצאת המהדורה המיוחדת לפני שנה. אני רק יכול להגיד שהיו אנשים רבים שהתגעגעו לעיתון ומראו פתאום עיתון ושאלו האם זה עומד לצאת כל יום. בכל מקרה, מספר השואלים לא הבטיח הוצאה מיוחדת של עיתון. יתרה מזה, ואני חושב שהאורחים האחרונים של העיתון, יורם פרי יכול להעיד שאם היו מספיק קונים של העיתון באותה תקופה, אז העיתון היה ממשיך. העובדה שכנראה אנשים הצביעו ברגליים, וזה כבר סיבות סוציו-אקונומיות, פסיכולוגיות, שזה לדיון אחר. ברשותכם, אחרון הדוברים במושב הזה, פרופסור גדעון קוץ, שהוא היה, דרך אגב, כשמדברים על דבר אחר, אז גדעון היה בעל טור סטירי בדבר בין 75 ל-77. ואחר כך הוא היה כתב בצרפת בשליח מיוחד. גדעון, בבקשה. תודה רבה. כמובן שהדבר הוא עבורי גם עניין אישי, ולכן איכשהו נסה להתחלק פה בין אקדמיה לעיתונות. הפריבילגיה של מי שמדבר אחרון במושב היא גם שהוא יכול להתייחס לדברי קודמיו ונסות להסיק מהם איזה מסקנות וככה איכשהו לעבות את הדברים שהוא עמד להגיד. אני בסך הכל ביקשתי כאן להתייחס דווקא באמצעות ציטוטים בעיקר לאותה תקופה נוראה שהוזכרה כאן כמה וכמה פעמים של 53-63 ולדמותו האימתנית של חיים שורר באמצעות כתביו. דמות לא כל כך אימתנית, דמות שביטאה דבר בשיאו ודבר בנפילתו. זה הייתה בעצם איזושהי פרשת מים לפני הפרשה, אחרי הפרשה. כלומר, כל החשוב, החזק והגדול שבדבר, דבר כעיתון רשמי, דבר כעיתון החזק ביותר במדינה, ודבר שהחל באיזשהו שלב להתמוטט בנפילת כל העיתונות המפלגתית ולא ניצל מההתמוטטות הזאת, ובגלל הסטיגמה שדווקא בו התמוטטותו הייתה עוד יותר חזקה, מובן ששנות האופוזיציה שבו בסוף תקעו את המסמר האחרון. אבל ההתרשמות שלי מהדברים שמעתי כאן, וזה משני הדוברים, שגם בתקופה שלפני, בתקופה של אחרי, אנחנו עדים כאן להיווצרות של איזושהי ספירה פוליטיקו-מדיאטית, יקראו לזה באירופה, כלומר, ספירה שבה עיתונאים ומדינאים נמצאים במקום אחד, כולם שותפים למאבקים הפוליטיים, אלה בעד אלה, אלה בעד אחרים, אלה פעילים למען זה, פעילים למען אחר, וזה לא השתנה גם בתקופה היפה שהייתה לי הזכות לעבוד בעיתון של חנה זמר. שוב, מה ששמענו כאן זה מי שהיה בעד, מי שהיה נגד, מי עבד עם זה, מי עבד נגד מישהו אחר, למרות שכמובן העיתון עמד על שלו. כלומר, אין כאן את החלוקה הברורה למחנות בין עיתונאים ופוליטיקאים, וזאת נקודה שבאיזשהו אופן, אני חושב, מיד אפשר להתייחס אליה. אני, בכל מקרה, יכולים גם לשמוע מדברי שני קודמיי,
אדם שעשה מחקר על תקופה מרתקת ולידועה, ואדם שבפעילותו היה שלום ביחסים האלה שבין עיתונות לפוליטיקה, בין דבר למיליה הפוליטי, להנהגה הפוליטית, דברים העידו בכל זאת על מידת החופש העיתונאי, לעתים קרובות זו הייתה כמובן מידה מדודה בגבולות בטוחים ומוכרים, אבל בהחלט מפתיע את כל מי שדבק לגבי דבר בסטיגמה של שופר מפלגתי או הפראבדה הישראלית. כדאי להזכיר שמושג חופש העיתונות כרוך בהקשר של מערכת היחסים הסבוכה בין עיתונות ופוליטיקה או עיתונות ושלטון במושג האחריות העיתונות. ותמיד ישנו הוויכוח הנצחי הזה שבין חופש העיתונות ואחריות העיתונות. יותר חופש, פחות אחריות, ולהפך, המדינאים בדרך כלל דורשים מהעיתונאים יותר אחריות, יש עיתונאים שמתייחסים לעצמם כאחראים, האם זה על חשבון החופש, האם לא על חשבון החופש, המשחק בין שני הממדים האלה הוא בעצם ביסוד היחסים בין שני המחנות הללו, אלא אם כן הם משתפים פעולה. אם נסתכל על יחסם של המוסדות הציונים לעיתונות העברית, בעיקר העיתונות הארצי-ישראלית, על העיתונות הזאת הוטלה מעין פונקציה ציונית מדינית להיות עיתונות רשמית של המדינה שבדרך, שלא תמיד עמדה בה. נחום סוקולוב, עיתונאי, מדינאי, דוגמה לשילוב של השניים, וגם אבי ההסברה הציונית, שנתה בבירור לצד האחריות על חשבון חופש העיתונות, למרות שבית העיתונאי נקרא לשמור, הביע במאמר ביקורתי על העיתונות היהודית באירופה אחרי מסעו בפולין בשנת תרצ"ב גם את דעתו הנחרצת על העיתונים בארץ ישראל. הוא אומר שמלבד דבר רובם שטופים בסנסציות, מנפחים ומתחכמים כדוגמת העיתונים באירופה. כלומר, הציון לשבח שמעניק סוקולוב לדבר אינו מעיד כמובן על מידת חופש מוגזמת שנתן לו העיתון. אני כן בחרתי לצטט בנושא הזה של חופש העיתונות בדבר דווקא את העורך הראשון של העיתון שהיה בראש ובראשונה עיתונאי ולא מדינאי, את חיים שורר. הכותרת במערכה ובמערכת היא כותרת מצוינת שבעצם מבטאת את הדואליות הזאת, את הבעייתיות הזאת. היא זו שנתן יוסף שפירא ללקט מאמרים נשכח של שורר, שאני מחזיק פה לפניי, בהוצאת הספרייה הציונית. דבר בתקופתו הוא כמובן בשיאו כעיתון רשמי, אבל באחד ממאמריו, וזה מאמר משנת תש"ח מיד אחרי הפרשה, מאמר שנקרא חופש העיתונות, תש"ח בכף סופית. כן, כן, בוודאי. כן, כן, לא תש"ח, שנת הקמת המדינה. והיו לו מספר מאמרים שעוסקים בנושאים האלה של בין דבר לקוראה ו... מאמרים על העיתונות ועל העיתונות כפי שדבר מבצע אותה. הוא מכחיש במה שנקרא חופש העיתונות, אם כן, את הראייה לפי הדבר הוא עיתון ההסתדרות, כלומר עיתון מפא"י, כלומר עיתון הממשלה, כלומר ישנה ההשתלשלות הזאת. הפיקנטי בדבר הוא מתלונן שגם אנשי מפא"י ואנשי הממשלה יש בהם רואים את המצב בצורה מסולפת זו, ויתר על כן הוא מציין גם ההסתדרות עצמה שדבר הוא כלי מבטאה שלה, יש שהיא שוכחת שדבר הוא עיתון ועיתון חופשי בארץ שהעיתונות בה חופשית באמת. כלומר, הקונספציה של החופש קיימת אצל שורר, אלא ששלובה במידה רבה של, אולי רבה מדי, של אחריות. והוא גם מודה שבשנות ה-60 המצב אינו דומה כיום לזה שהיה לפני שנים. כלומר, יש איזשהו שינוי שחל באמת אחרי שהעיתון מוכיח את עצמו במאבק בתקופת הפרשה. וזוהי גם, אגב, תקופת ראשית ההידרדרות של העיתון, שעדיין לא מורגשת, אבל היא תורגש ברגע שנפער פער האמינות הזה בין העיתונות המפלגתית לציבור. פער שלא נובע אולי כל כך, אני חושב ש... יהיה טעות לחשוב שהפער הזה נובע מזה שהעיתונות תמכה בצד זה או אחר, אלא פשוט משום שהעיתונות לא עשתה את מלאכתה ולא דיווחה לציבור מה שקרה באמת. כלומר, אנחנו כאן מדברים כי מי שיודע מה הייתה הפרשה או היו חוגים שידעו בעצם במה מדובר, רוב הציבור לא ידע במה מדובר. הוא ראה שמנהיגיו פתאום יצאו מדעתם ומחליפים ביניהם כל מיני קודים משונים שמופיעים בעיתונות
בנוסח הידוע של עיתונות במדינה לא חופשית, שאדם השלישי הוא נגד הקצין הבכיר, והקצין הבכיר הוא נגד הגבר, וקרה שם משהו אחר, והמסקנה שצריך לזרוק את לבון, או שצריך לפטר את זה, למה? מה פתאום? זאת הייתה בעיית האמינות של העיתונות כלפי הציבור, משום שהעיתונות לא מילאה את תפקידה בהעברת המידע לציבור, אלא המידע נעצר בעיתונות, וזה איזשהו משחק בין העיתונות לשלטון. אם כן, וזאת הייתה מתחילתה של הידרדרות העיתונות המפלגתית, אבל גם העיתונות האחרת השתתפה במשחק. כביקורת על הצנזורה החמורה שהפעילה ההסתדרות כלפי העיתון, הוא שרון מביא דוגמה מאותם שנים, שלטונות ההסתדרות מנעו פרסום ידיעה על שביתת הגננות שלא הייתה לרוחם, ולמחרת קיבלו מאות אמהות את דבר שלא גילה להם כי הן לא הוליך את הילדים לגן בבוקר. אם כן, דוגמה של עיתון, עיתון שבנו על כך שהוא עיתון ציבורי, עיתון שיש בו ביטוי לציבור, הוא לא רק עיתון שמעביר את המסר ממעלה למטה, אלא גם מהפריפריה אל המרכז. העיתון הזה לא עומד בתפקידו, ושורר כואב את זה. מבחינת האינפורמציה הפוליטית הוא אומר, יש שחופש העיתונות של דבר מתקפח משום מצבו המיוחד, ואני אקרא מתוך המאמר, מבחינת אינפורמציה פוליטית, יש החופש העיתונות של דבר מתקפח משום מצבו המיוחד, שהוא נחשב בעיני רבים ובייחוד בעיני זרים, כעיתון מפא"י או כעיתון הממשלה, יש שעלינו להבליג ולא לפרסם דברים שאנו יודעים אותם כעיתונים אחרים, ועלינו מקדימים אותנו ומפרסמים אותנו. מפרסמים אותם, כלומר מפרסמים את הדברים, הסקופים הם לא של דבר, וזה רק משום שכל עיתון אחר יכול לפרסם דברים כלשהם, ורק כאשר דבר מפרסם אותם, הם מתקבלים כידיעות סופיות, כמאושרות מגבוה. אוקיי, אז אתה עיתון הממשלה או לא? כן, כאן צריך לשאול את השאלה הזאת. התיאור הזה של הוא בעצם האחריות העיתונאית במיטבה בגלל הדימוי שיש לעיתון, גם מדבריו הוא אומר בעצמו, הדימוי מנוגד למציאות, כן, איפה האמת? ובמאמר לרגל 30 שנה לעיתון הוא מדבר גם על אחריות לטובת הכלל, ושורר תומך בפירוש בהגבלות מרצון של קבלת גזרות הצנזורה, ומעניין מאוד להשוות את ההצדקה הזאת עם מאמר אחר, כולל ביקורת נוקבת, מאמר שבו הוא נזכר, הוא מזכיר את הצנזורה הבריטית נגד העיתונות הארץ ישראלית. אני מדבר על המהלך נגד הצנזורה הבריטית, שבעצם יש לה אותה, כמעט אותו טיעון כלפי דבר שלא מאפשרים לפרסם ידיעה מסוימת, אומרים, בגלל שדבר יכתוב את זה, או בגלל שהעיתונות העברית בארץ ישראל כותבת ידיעה שכבר הופיעה בעיתונות הבריטית, יש לזה משמעות אחרת, לכן לצנזורה. מה שהוא לא מוכן לקבל מהבריטים, הוא מוכן לקבל באהבה מהצנזורה הפנימית או הצבאית הישראלית. הוא יוצא גם נגד השעשועים, כלומר הסנסציה בעיתון, למשל פרשת הממונה, שדבר לא מדווח עליה, והוא תובע יתר רצינות, יתר זהירות, יתר אחריות בעיתונותינו, ימלאו תפקיד לא מבוטל במערכה, יותר כובד ראש, פחות עצבנות אצל קוראינו. בזה הוא דומה מאוד מאוד לתיאוריות של נחום סוקולוב ושל התנועה הציונית. בעצם חיים שורר הוא באיזשהו אופן יורש העיתונאים הציונים הקלאסיים, המנהיגים הציונים הקלאסיים, אנשי ההסברה, ומהבחינה הזאת, הוא גם כמובן איש שמאל, אבל מהבחינה הזאת הוא לא, בוודאי לא איזשהו דיקטטור שמעביר אך ורק את מה שאמרו להביא לשלטון. שוב, זה על סמך לפחות האידיאולוגיות שלו, בפועל ראינו שהדברים כמובן היו מעט שונים והוגנו רגשיות שונות. הדבר נוסף, ושוב, מבחינת צורת המחשבה של האיש, זה בעצם מעניין, משום שזה בעצם זאת הסטיגמה של העיתון, הוא אומר, הוא מודה בכך שהם מתעוררים לעיתים קרובות ניגודי אינטרסים בין העיתון לבין קוראיו. למשל, העיתון שבאיזשהו מקום צריך או לשרת את השלטון, או לשרת את הקוראים, וזו דוגמה בולטת אצלו היא פרשת הנאומים.
עסקני ההסתדרות מדינאים דורשים שנאומיהם יתפרסמו במלואם בעיתון, והציבור עייף מזה, והעיתון בעצם קשה לו לעמוד בלחץ מכאן ומכאן. הוא לא מפרסם את הנאום, אז יש לו פנייה מההסתדרות, לחצים, הוא מפרסם את הנאום, הקוראים פשוט מתעייפים, מפסיקים לקרוא את העיתון. כאן בעצם ובכך בעצם רציתי לקשר בין הנושא של חופש עיתונות לבין הנושא של חידושים בעיתונות, משום שיש כאן פגיעה בעצם באחד החידושים הראשונים של דבר. כשהדבר יצא ראשונה, גם על פי התיאוריות של ברל, הוא לא היה רק עיתון, כפי שאמרתי, של להעביר את פקודות המרכז אל הפריפריה, אלא גם עיתון שאמור לייצג את העובדים, את הפועלים, את אותם אנשים שבעצם אולי בארץ מולדתם ברוסיה היו אינטלקטואלים והיו צריכים להתבטא באיזשהו אופן, וכאן באו ועסקו בעבודה חקלאית, מנותקים מהמרכז. דבר זה בעצם כלי התקשורת היחיד שלהם שבאמצעותו הם יכולים להתבטא, יכולים להשפיע. ואכן, כשרואים את עיתון דבר, ניתן לומר שהרבה יותר מעיתונים אחרים יש בו ביטוי לעיתונאים שהם לא חברי מערכת, לא עיתונאים מקצועיים, לדיווחים מכל פינות הארץ, עד ששורת באיזשהו מאמר משלו, מתלונן על מאות המאמרים שזורמים בלי הרף, שירים, דיווחים על מה שקורה בכל משק, בכל קיבוץ, עד שהדבר לא יכול לעמוד בזה. והוא גם יוצא נגד יותר מדי דברי אזכרה לנפטרים, משום שהמדור הזה מתפוצץ בדבר, מדור מכובד בכל עיתון גדול באירופה היום, וגם גם בארץ יש לנו את המדור היפה הזה בעיתון הארץ היום. אבל הנה, זה הבדל בין דבר והארץ. דבר הוא עיתון של, הארץ הוא עיתון של אליטות, דבר הוא בפירוש עיתון של העם. ובמובן הזה, דבר הוא עיתון של קוראים, ודוגמה ראשונה, או לא ראשונה ממש, אבל לפחות בחשיבות בקנה המידה שלו, לעיתון עממי, ולכן העממיות של דבר תתבטא בהמשך גם בשפה שהוא אומר. מתי? כשאתה אומר את זה, למתי אתה מתכוון? אני מדבר מהקמתו, ועד שהגענו לתקופה שבה כמובן העיתונות העממית נעלמה לחלוטין ועברה לידי העיתונות הערב. אבל גם, ואני מיד אעבור לתקופתו של חנה זמר, בחמש דקות שיבטרו לי, גם בתקופה ההיא הדבר היה רגיש לפרסם דברים שהיו מחוץ לדברי אנשי המערכת, ניסה להגיע לעממיות. אינני מתייחס כאן לתקופה מסוימת, אני מתייחס פה למגמות. מהבחינה הזאת, דבר הוא עיתון של קוראים, ולפחות מבחינת התפיסה האידיאולוגית שלו, ואכן הדברים האלה מגיעים וקיימים בשנות ה-50 וה-60, מנסים לצמצם את זה, אבל יש בפירוש מאמרים מהסוג הזה. רציתי להתייחס בהקשר הזה של המאמיות, שדבר מאמץ שפה אחרת. אנחנו שמענו שיש שם מאמרים הרבה יותר מעמיקים, אבל השפה של דבר, ובעיקר, והמגמה תלך ותוחרף כאן, בתקופה ממש, תקופה של 150, 60, 70, אנא השווה בין הסגנון של הארץ והסגנון של דבר. זו לשון אחרת, זו שפה אחרת. ודבר הולך יותר ויותר לכיוון של עממיות בשפה. מי שקורא ידיעות יכול לקרוא דבר, הוא לא קורא, כן, כי מי קורא דבר, אבל לא יהיה הרבה יותר קשה להיה לקרוא הארץ. מבחינה הזאת, הבעייתיות שבקריאת עיתון כמו הארץ עבור מי שקורא היום מעריב או ידיעות לא הייתה צריכה קיימת להיות קיימת לגבי דבר. אם כן, חופש העיתונות הוא לא רק חופש הדעה או חופש הביטוי של כותביה, אלא גם מתן ביטוי חופשי לצורות עיתונות חדשות ומקוריות. ודבר מבחינה זאת היה אחד העיתונים המחדשים בישראל, וכאן נוכל להדגים את זה לפי תקופות. אני לא אתייחס לתקופות מוקדמות, אני אולי אתייחס רק לתקופה, בתור דוגמאות ממש אחרונות, מעבר לעניין הזה של ייצוג העם בעיתון, כל העם בעיתון, שהיה קיים, למרות כל מה שניתן לחשוב שזה עיתון שמעביר את פקודת השלטון. אני אתייחס לתקופה שלי בעיתון, כלומר, בכל זאת 21 שנים. אני נכנסתי לדבר בתקופה היפה של חנה זמר ושל אליהו אגרס, שהיה מזכיר המערכת.
ואחראי במידה רבה לעצמאות ולקו לקו של העיתונות. אגב, הפלורליזם המפלגתי, וזה גם זאת, גם זאת צורה של חופש העיתונות, כי דובר שיש פה תומכים אלה של אלה, ממש בשביל כתב חדש שנכנס למסדרונות היה צריך ללמוד את, את, את המגזרים השונים, או את האיים השונים, או את הנחלאות השונות, יש גם נחלאות בעיתון, מהר מאוד, זה גם... מחנות. מחנות, בעיתון זה נחלה, יש... הייתה, היה ברור שמי שכותב אצל אגרס באמצע השבוע לא יכתוב אצל לנדרס בסוף יום שישי, ובוודאי לא אצל אורז מורה בדבר השבוע. וכל אחד גם יצא מחנה אחר, זאת אומרת, שהגעתי, התחלתי איתו סאטירה, קובי ניב, וידידי, הזהיר אותי, אוהד, הוא רפיסט. אכן, מדורי פורסם אצל אגרס. מהבחינה הזאת, שוב, מצד אחד, מפלגתיות לשמה, מצד שני, בכל זאת, יש כמה וכמה דעות. אבל אני חייב לומר שלמשל, בתחום הסאטירה, והזכרתי את קובי, הזכרתי את פרויקט וסידון שכתב אחריי, כסטודנטים ירושלמים בעלי לשון בוטה במיוחד, מעולם לא הייתה לי לפחות שום בעיה צנזורה בדבר בכתיבת סאטירה מאוד בוטה, גם נגד, תרצו, אם תרצו, המפלגה עצמה, אם כי מדובר כמובן בתקופה שדבר כבר עיתון קטן ועובר לאופוזיציה, אין לזה אותה משמעות כמו לכתוב נגד השלטון. זכור לי שהלשון שהיום, אני מניח שהיום, אם אנחנו מתייחסים לכל מה שאפשר לשמוע, לראות בטלוויזיה, והשפה שבה משתמשים בסאטירה היום הייתה מאוד תמימה, אני זוכר שהייתה, אחד הדברים שכתבתי, הגיעה תגובה מאוד מזועזעת מהמשוררת אנדה אמיר על איך יכולתי לכתוב כך, והתפתח איזה ויכוח קטן. הוותיקי דבר ושומרי טהרת השפה, הלשון, כמובן המדורה שלהם. וכמובן לגבי הסאטירה, אנחנו כאן ניפגש אחר הצהריים עם אלה שהכניסו את הסאטירה של דבר להיסטוריה. אני שיתפתי פעולה עם דני קרמן רק במוספים לפורים, דבר שושן, עד כמה שאני זוכר, זה כי שהרי לפי המסורת היהודית מותר היה לעסוק באקטואליה בדרך סאטירית אך ורק בהקשר לחגים מסוימים. אבל הנה, דבר אחר נשאר אחרי דבר, כמו החיוך של החתול של קיפלינג, שנשאר אחרי שהחתול כבר נעלם, ובכל זאת זה בעצם היה המייצג היחיד של שם דבר בידיעות אחרונות במשך השנים. אני אזכיר חידושים אחרים, ממש בתקופה שבה עבדתי, קצרות בארץ והרבה יותר בחו"ל, נחום ברנע שהכניס לעיתונות העברית את ה-New Journalism בצורתו המעמיקה יותר, כן, בדיוק הייתה צורה נוספת שהוכנסה לזה אדם ברוך, במדורו השבועי, שבעצם לא השתנה עד היום, זה אותו מדור שמופיע בידיעות אחרונות, והכתיבה של נחום לא השתנתה. נחום לא השתנה למרות שהוא ואני זכינו להתקפות קבועות בארץ על ידי אברהם טל כעושי דברו של מזכ"ל ההסתדרות ומלוויו במסעותיו השונים, מסעות ירוחם הראשון, הוא קרא לזה כך, אני באירופה, והוא בארצות הברית, כשהיינו שנינו כתבי חוץ. על כל פנים, דוגמה אחת, דוגמה שנייה, יורם פרי ומדורו הפוליטי, שהיה חידוש בעיתונות העברית. היום אין עיתון ערב או אחר שלא בונה כמעט כל מידע פוליטי שלו על סקרים או על מודלים. יורם הכניס את המודלים והסקרים לכתיבתו לסדר היום של העיתונות, וגם ככלי טכני, ככלי שניתן להשתמש בו לתחזיות פוליטיות ובמסגרת המשחק הפוליטי. אם כן, ברור שבנושאי חוץ הרבה יותר קל להיות חופשי. בנושאי חוץ הרבה יותר קל להיות חופשי. לפעמים גם לא כדאי להיות חופשי, מפני שהייתי כתב הישראלי שנכנס, שהוזמן ראשון, או שיכול היה להיכנס בדרכון ישראלי לרוב מדינות הגוש הקומוניסטי שלא קיימו איתנו קשרים, פשוט משום שהצגתי דבר פחות או יותר כפראבדה ישראלית.
יכולתי לנסוע בתמוצות לפולין, לכל גוש המזרחי, לווייטנאם, לסין, ולרבות את גורבצ'וב. ומעבר לזה, בדרך כלל, לטבעה של צנזורה שהיא לא מתעכבת יותר מדי על חדשות חוץ. אז זו הייתה גישתם של הצנזורים הרוסים במאה ה-19 לעיתונות העברית. אמרו להם, תכתבו על מה שקורה בחוץ, כי על מה שקורה בתוך רוסיה, הקוראים שלכם כבר יודעים, אבל ברור שלא כל כך, לא כל כך עקבו אחרי מה שהגיע מבחוץ. אני זוכר שלמשל, במשך איזה שבועיים התפרסמה בדבר סדרת כתבות של כתבת לוחמנית במיוחד, שעובדת היום בעיתון שהוזכר כאן, שנלוותה לקוחות של מילושביץ', לקוחות, ושידרה שם בדבר יום-יום תעמולה ברורה של, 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 של הסרבים בצורה המוטה ביותר, ושם כל מיני מונחים כמו נשיא בוסניה הסרבית הופיעו וכל זה, עד ששמו לזה לב, עד ששמו לזה לקח קצת זמן. זו גם צורה של חופש, זו גם צורה של חופש. אני חושב שבעיתון אחר זה בכלל לא נכנס. כאן יש גם הנקודה כמובן של מה שדבר מכניס, איך אפשר לכתוב. אני, למרות כל מה שאמרתי כאן, שנראה לי ביקורתי, השורה התחתונה שלי היא שהדבר הוא כלי התקשורת החופשי ביותר שעבדתי בו אי פעם. לא צוזרתי, יכולתי להתבטא הרבה מעבר למה שניתן לי ברדיו, בוודאי בטלוויזיה. המגבלות היו כמעט לא היו קיימות, לא צריך לכוון לציבור זה או אחר. כתבתי מה שחשבתי שראוי לדווח. אין זה המקרה באמצעי תקשורת שנתונים לשיקולים מסחריים. כאן כמובן השאלה מה עדיף, צנזורה פוליטית, צנזורה מסחרית, האם זה בעצם לא אותה צנזורה. ולכן אני מאוד מקווה, כפי שדני אמר, שיהיה כאן בארץ עיתון שמאל ראוי. אני חושב שהדברים האלה לא נאמרו, צריך בכל זאת להגיד במפורש, כל אחד כאן ניסה להזדיק, לומר, לא היו קוראים, לא... גם אתה יגד אמרת, אני חושב שצריך להגיד את הדברים כפשוטם. מי שסגר הדבר זו ההסתדרות. כמובן שאם נוצרים יחסים של תלות, אז מי שיכול להחזיק הוא גם סוגר, והוא גם סוגר בזה שהוא סוגר את ברז האינפורמציה, כי ברגע שמתחילים להעביר את האינפורמציה לעיתונים יותר נפוצים ורוצים להופיע שם, זה דבר נשאר הרבה. אני מניח שהאורחים הרגישו את זה. אבל מצד שני, דבר, מילה, פונקציה ש... יש לה מקום עדיין בישראל היום, ובכסף שעלתה העברת ההסתדרות לירושלים וחזרה, אפשר לקיים דבר עוד איזה כמה עשרות שנים. דבר ראשון, אז היה דבר ראשון שרון... אגב, דבר ראשון, אני חושב, אני מקשר את זה ליריבות הארוכה בין דבר ועיתון הארץ, עיתון הארץ שבעצם... הפעם הראשונה אני חושב שהוא פנה ישירות לדבר ובאיזושהי הצעה מעשית הייתה כשדבר נסגר וביקש את רשימת המילואים שלו, הייתה לו פעם פרסומת שראתה עד כמה שהוא בעצם לא רגיש לזה שיש עוד עיתון בוקר, דבר ראשון בבוקר הארץ. זה אולי גם כל הארץ כל דבר. זה יכול להיות דבר ראשון, כן? דבר ראשון בבוקר, הארץ חתום, ואז בעצם... לכן צריך לומר את הדברים בגלוי, בעיקר היום כשמזכיר ההסתדרות שרצה שהכין את סגירת דבר במפלגה אחת, ומזכיר ההסתדרות שסגר את דבר בפועל, הוא היום ראש מפלגה ועושה מעשה חשוב כשהוא קובע את צביונה של המפלגה הזאת. אבל צריך לומר, אני חושב, לאמיר פרץ, שמגלה רגישות גדולה לנושא התקשורת היום, הוזכר שהוא גייס את עמיתתי לערוץ, כלומר, הוא רואה בעיתונאים פוליטיקאים פוטנציאליים, מדוע לא, שבכל זאת יחשוב על יחסו לעיתונות ולצורך בעיתונות עממית, עיתונות, זה בצורה השונה של מעמד העובדים, עיתונות חברתית, כפי שאומרים היום, ואת הקטע הזה עליו להסיר מעצמו, הוא קיים. תודה לגדעון. רק אנקדוטה, זה שהעביר את ההסתדרות לירושלים
עבר בעצמו לחוות השקמים. אולי עוד משהו אישי, אני עד אמצע שנות ה-60, אני רואה פה את שלמה מקדימון, קראתי בבית את עיתון חירות. ואפרופו, גדעון אמר על העממיות של עיתון דבר, כשהגעתי בסוף שנות ה-60 להתיישבות בנגב, אז פתאום מצאתי שם כותבים כמו שמעון וייס מאפיקים על החקלאות וההתיישבות, טור מיוחד על כתב ספורט על הספורט בהתיישבות, כלומר כל מיני דברים שלא היית מוצא אותם בשום עיתון אחר, שדבר עוד שמר אותם עד נשמתו האחרונה. זה הייתה כאילו עיתונות מקומית משפחתית, וגם שורה קרה זה עיתונות משפחתית וקנה מידה ארצית. אוקיי, אני מעביר לרשותכם לכמה שאלות אל הפאנל שיושב כאן. בבקשה. הערה על ההרצאה המצוינת של דוקטור ברלי. הגיע דברים עד כדי כך שמפאי הוציאה עיתון לבד, הפסידה המון כסף, והדור מ-48 עד 55. שור היה עורך שלו. כן. חמישה עורכים במשך... אחד לא שור. אחד לא שור. התקופה הקצרה מאוד, הסכימו כאן נשים שחקו אישה אחת. שאולי היא הייתה הראשונה, גרדה לוף, אשתו של ארנוזרוב, ואחר כך של צבי לוף, שהיא הייתה כתבת בדידים ועיתונים בגרמנים שהופיעו אז בארץ, ונדמה לי גם בג'רוזלם פוסט, ובעברית כילד קטן קראתי אותה בבטרם. אתה מכיר אותו? הוא מכיר ועצים. תודה, שאלות? בבקשה, בבקשה. תעמוד שכולם יראו אותך. המגזר הדתי חרדי, באמת יש לא, התייחסו לזה שדווקא לציבור הדתי והחרדי יש עיתונות. זה ערבי. תודה, יורם. רק בשביל התיקון ההיסטורי בסיפור של לובה והשחר. לא אתה דייקת ולא אתה דייקת. הסיפור הוא שלובה כתב את הרשימה. דבר פה על... הסיפור הוא שלובה כתב את הקטע הקטן שלו על השחר, שבו הוא חזה את מלחמת יום הכיפורים. והוא הראה אותו לשלושה אנשים. הוא הראה אותו לאיזה ידיד אחד, שלא קשור לעניין שלנו, והוא הראה אותו לי, כי אז עבדתי איתו במפלגת העבודה, בתקופה שלקחתי חופשה מהעיתון, והוא הראה אותו לחנה. וגם חנה וגם אני אמרנו לו לא לפרסם אותו, לא מתוך צנזורה ולא כדי להבהיל את הקהל. אמרנו, לובה, אתה נראה פה כאילו אתה מתנשא. אתה יודע, אתה היחיד, השחף, שטס מעל האונייה ויודע מה יקרה. יצחקו עליך, אל תעשה את זה לטובתך, אל תעשה את זה. זה מה שאמרנו לו. והוא הסכים ולא פרסם, ולכן כאשר קרה כעבור תקופה קצרה המלחמה, חנה הרגישה נקיפות מצפון וגם אני, ואז היא פרסמה את הסיפור וכתבה והצטערה על זה שהיא פרסמה את העניין. אז זה לא צנזורה. טוב, אוקיי, תודה לכם. אנחנו נקצר קצת ההפסקה, נשוב לפה עוד 10 דקות.